השאלה שנשאלת הרבה, כמה זמן אני צריך את זה? לכמה זמן התרופה הזו? ולכמה זמן החיים האלה? תראו, שאלה, עושה תשובה פשוטה לשאלה הזאת, תלוי בך. אבל מינימום, הייתי אומר חודשיים. למה? למה אני אומר חודשיים? במהלך המיקרדוזינג, שבועיים הראשונים, המנית מנקה את הגוף. שזה מתבטא בתופעות הרלוונטיות לניקוי הגוף. ואחרי זה היא מתחילה לבנות. אחרי שהיא נקטה את השטח, פינתה את אתר בנייה מסולד של ה... אז מתחילים לבנות. שבועיים הנותרים מהחודש הראשון לא מספיק. אם תוסיף לזה עוד חודש, אז זה כבר בסיס טוב. ואני למשל, אני אוכל אמנית 4 שנים ברצף. וישניאבסקי ובבמאשה וכל החבר'ה שאני למדתי מהם אכלים יותר מ10 שנים ברצף. תומאס אוכל אולי 30 שנה. כמובן, מדי פעם כדאי לעשות הפסקות. אפילו הגוף ידרוש את זה לבד. אתם תרגישו איזה יום אחד שאתם לא רוצים למנות. זה בסדר. אפשר לעשות גם הפסקות יוזמות ככה לאיזה כמה ימים, שזה גם טוב. אפשר לא לעשות הפסקות בכלל, זה גם טוב. בקיצור, אין פה תורה מסיני לגבי הפסקות. בבמה שאומרת לעשות הפסקות אחרי כל חודש, איזה יומיים שלושה, סליחה, שבוע, שבוע, אומרת אחרי כל חודש, חודשיים, שבוע, שבועיים, ככה אומר. אז תבינו מזה שזה מאוד אינדיבידואלי, כמו כל דבר שקשור לאמנית, זה מאוד אינדיבידואלי, וצריך כל אחד למצוא את הדרך שלו, כמו בעצם בחיים באופן כללי. אז עכשיו, מהשטח, מהניסיון, יש ככה כמה אופנים, יש כאלו כמוני, מעט מאוד כאלו, שאוכלים אותה ברצף, זה מעט מאוד, כי אין צורך. אני יש לי צורך, כי היא צריכה אותי בשביל שאני אדבר איתכם. זה זורמת לי. כן, כן. ורוב אנשים, אז יש ככה, יש שיטה הזאת, מאוד נדירה. יש אנשים שאוכלים חודש, חודשיים, עושים הפסקה חצי שנה, זה לדעתי הכי נורמלי. אחר כך עוד פעם חזרים, כי בית שלא מנקה, המניטה היא מנקה, כן? ואנחנו מנקים בית מדי פעם, כן? אותו דבר הגוף, הוא ממשיך להתלכלך, אי אפשר לחיות כמו מייקל ג'קסון בבועה. זכרנו לברכה. אז איך הגעתי למייקל ג'קסון? אז אוכלים אותה ככה זמן מה, ולפי הצורך עושים הפסקה. אין, למה שתאכל יותר, תישאר בריא יותר ומבסוט יותר. אז אתה תחליט מתי להפסיק.